טוב, זה שריף של קירות שקופים, הוא מושפל אצלנו, אצל סמואל תל אביב, בסניף של חשמונאים. שריף מושפל אצלנו בגלל הרגל השמאלית, רגל השמאלית האחורית שלו שצריכה לעבור ניתוח קריטה, יש לו שם כמה שברים מאוד מאוד רציניים. וזהו, צריך את העזרה שלכם. צריך לעבור את הניתוח של האמפוטציה של הרגל בימים הקרובים, והוא ישמח לאז לקבל ממכם עזרה. נכון מבידה? נכון אתה כלב מהמם? נכון אתה כלב של אהבה? אתה צריך עזרה?